שמח להכריז על החלטתה של מועצת רבני צוהר וארגון רבני צוהר להקים מיזם כשרות חדש, רענן, מבטיח במדינת ישראל. ארגון צוהר שקם לפני 21 שנים חרט על דגלו את שינוי הממשק, את שינוי המפגש בין הרבנות, שירותי הדת במדינת ישראל והציבור הישראלי. אוקיי, ארגון רבני צוהר הודיע על הקמת מערך כשרות חדש. לא יבוצע שימוש במילה כשר, שהיא בלעדית של הרבנות באמצע, כאילו, יש לה פטנט על זה. זה החלטה של בגץ. נכון, אני אומר. אבל היא סופק בשלב ראשוני תעודה, בה נכתב כי המקום עבר אישור. הרב אורן דובדבני יהיה מנהל מערך הכשרות של צוהר. הרבנות הראשית אומרת על זה, מדובר בביזוי החוק והחלשת הכשרות הממלכתית. אני אשאל אותך, אמיתי אני אשאל אותך. אני אוכל בכשרות של צוהר. אני סומך על הרבנים, אני סומך על הרב פויוסר, אני סומך על האנשים הללו. ומבקשים להקל במובן הזה, מה רע בזה בעצם? קודם כל זכותך, אבל לאן נדרדר? קודם כל, דווקא מרבני הציונות הדתית, בהקשר הזה רבני צוהר, הייתי מצפה להתנהגות יותר ממלכתית, יותר מוסדית. שהם הולכים נגד מוסדות המדינה ומנסים להקים איזשהו משהו אלטרנטיבה, לאן ילך? המשטרה לא מצליחה בעיניהם לקיום משטרה חלופית, בתי המשפט לא מצליחה בעיניהם לקיום משטרה חלופית, אבל כנראה שככה בציבור הזה... אבל הם אומרים, לא באנו להחליף את הרבנות, אלא לאתגר אותה. מה זה לאתגר? לאתגר אותה, לאפשר... אתה יודע מה? בהקשר הזה אני מסכים. בהקשר הזה אני מסכים, אתה יודע למה? כיוון שבסופו של דבר, הציבור לדעתי, למעט אתה ועוד כמה חבר'ה כמוך, הציבור יצביע ברגליים. הציבור הדתי המסורתי, ודאי החרדי, ודאי החרדי, לא ודאי החרדי, ירצה להיכנס למסעדה, ירצה לקנות איזשהו מוצר מזון, שעליו מוטבעת כשרות כלשהי של רבנות, או של איזשהו בדת שהוא כשרות. טוב, אין לי פה דתיים, הרי אני צריך לעשות פה את כל המלחמה, אז אתן לכם סיבוב ואז אני אחזור, כן, יאללה. אז בתור חילוני ששומרת כשרות אני אגיד, בכל מקום שיש מונופול, ויש ברבנות, קודם כל יש לרבנות הרבה כשלים ודברים שעברו ביקורת גדולה. ולכן, באופן טבעי, ברגע שיש מונופול, קם משהו ממול, אבל בגלל זה הם אומרים פיקוח מזון, הם לא אומרים, הם לא יכולים גם לתת את אותו הכשר, את הכשרות. ולכן נראה לי טבעי לחלוטין, וכמו שאמרת, הקהל הצביע ברגליים, וזה היופי בריבוי... אני אספר לך סיפור. פעם ישבתי עם הבן שלי בארצות הברית באיזה מסעדה, והמלצר שם אותנו מדברים עברית, אז הוא בא אלינו אמריקאי ואמר, אתם מדברים עברית? אז הוא אמר, אז הבן שלי אמר לו, yes, אז הוא אמר לו, we have kosher food. אז הבן שלי אמר לו, we eat kosher as well. הבנתי, אז בקיצור, אתה מהעיראק עם הקומוניסטים שהגעתם פה באיזה. ואירית, אני דווקא חושב שיש פה ניסיון מעניין. ולמה הניסיון הזה מעניין וחשוב? בגלל שיש הרבה מאוד אנשים ויש הרבה מאוד מקומות שיכולו לקבל, אוקיי, לא תעודת כשרות, אבל לפחות נדע שאפשר לאכול, אתה יודע, מקומות צמחוניים, מקומות וכולי, תראה, אני לא יודעת לגבי אנשים שבאמת הם לא מקפידים ומכבדים רק את ההכשר של הרבנות, אז אני באמת לא יודעת. כחילונית, הדבר היחידי שבו הכשרות נוגעת לי זה דווקא לא במסעדות, אלא במקומות שבהם יש משגיח כשרות ומייקר את המוצרים. זה קורה בסופר. לפעמים אני יודעת שיש מוצרים שרוצים להשיג את כל הכשרויות כדי שזה גם יהיה גלאט של העדה הזאת והעדה הזאת ודעה הזאת, וכל כשרות כזאת היא עולה לי. אם אני רוצה איזה חסה שאני אוהבת, אני... אבל את לא חייבת. קודם כל... יום אחד, אורי, אורבר זיכרונו לברכה, הביא צילום של חסה ארוזה, עם שבע כשרויות. אתה מכיר את הסיפור הזה. בסופו של דבר זה עולה כסף, אז אני אומרת... תגיד, נסמת אותך במרוקו. היה משגיחי כשרות או שהיא הייתה משגיחת הכשרות? לא היה. אבל לא היה. זה המצאה ציונית, אגב. כן, לא חרדית. ציונית, זה...